יאללה, נתחיל. אז אני קווין, זה גיל, ולפרויקט שלנו קוראים מפיפיי, שמפיפיי בעצם הרעיון שלנו זה ליצור תשתית תכנותית ליצירת סרטון מתוך סרטוני וידאו, ובנוסף שזאת תהיה גם אפליקציית ניווט בתוך מבנים, שעכשיו נגיע לזה בהמשך. אז בגדול יש את גוגל מפס, שאני מניח שכולנו מכירים וכולנו השתמשנו. בגוגל מפס אנחנו יכולים להיעזר בו בשביל לנווט כהולכי רגל, כנוסעים ברכבים פרטיים, כנוסעים בתחבורה ציבורית, כרוכבי אופניים ועוד שלל של שימושים בשביל להגיע מיעד מסוים ליעד אחר. אבל האם הוא יכול לעזור לנו בנמלי תעופה? זאת אומרת שעכשיו אנחנו רוצים להגיע משער אחד לשער אחר. בזמן קונקשן, אנחנו צריכים לעשות את זה מהר, הוא יכול לעזור לנו? אני מניח שלא. ומה עם קניונים? שנגיד אנחנו רוצים להגיע מחנות אחת לחנות אחרת במהירות רבה. גם לא עובד. הוא לא עובד בתוך קניונים. או פארקינג, או מכללות, או אוניברסיטאות, במקומות גדולים האלה בתוך מבנים. זה לא עוזר. וזה די מבאס, כי המנגנון כבר קיים. המנגנון של הניווט כבר קיים בגוגל מפס. ומה שאנחנו רוצים לעשות זה ליצור אפליקציה שתאפשר לנו לנווט בתוך מבנים. אוקיי, אז האמת שזה רעיון ממש טוב, ובאמת מעולה. האמת שזה רעיון ממש טוב. יש לו רק בעיה אחת. בשביל לעשות את הניווט עצמו, אנחנו צריכים את המפה של המבנה עצמו. אז יש אפשרות ראשונה באמת לבקש מאותו מנהל של האתר הזה, לספק לנו את המפה הזאת, אבל הדבר הזה גורר כמה בעיות. דבר ראשון, בירוקרטיה. הרבה פעמים הגוף לא יכול או לא רוצה לתת לנו את המפה עצמה, משיקולים של פרטיות, משיקולים של הבטחה. יכול להיות שהוא גם כבר כן רוצה ויכול, אבל הוא דורש איזשהו הליך בירוקרטי ארוך, להמתין הרבה זמן, למלא טפסים, ובאופן כללי פשוט בירוקרטיה שהיא מעיקה. דבר שני, אנחנו רוצים ליצור איזושהי אפליקציית ניווט גלובלית, זאת אומרת שבדומה לגוגל מפס, בכל מקום שפותחים אותה בארץ, אפשר לנווט, אפשר להשתמש בה. אז גם כאן אנחנו רוצים בכל מבנה ציבורי כזה באופן כללי, שיהיה אפשר להשתמש בדבר הזה ולא לעצור רק בקניונים האלה והאלה באזור הזה והזה. אז הדבר הזה דורש מאיתנו ללכת אתר ולבקש מכולם את המפות שלהם, שזה באמת בנוסף לבירוקרטיה, זו עוד תקורה של לתחזק והרבה עבודה שחורה של רק להשיג את המפות עצמן. דבר נוסף זה פורמטים אי תואמים בין שתי מפות שיכולות להתקבל. הדבר הזה הוא גם בעייתי מבחינת המשתמש, שהוא עכשיו הוא רואה פעם אחת דלת נראית כמו איזשהו חצי עיגול, או דלת נראית כמו איזה קו מקווקו, או פעם אחת זה בלי קו בכלל, או יש איזושהי בעיה לקרוא את המפה, יש בעיית קריאות, אבל מעבר לזה, צריך לזכור שבשביל להפעיל אלגוריתמי ניווט, אנחנו צריכים ליצור איזשהו גרף עם קשתות וקודקודים, ואז תוכל להפעיל את האלגוריתמים עצמם, בין אם זה דייקסטרה, בין אם זה TSP. אז בשביל הדברים האלה אנחנו צריכים ליצור איזשהם ישויות תוכנתיות, והישויות התוכנתיות האלה בעצם מפורסרות מתוך המפה. אז בעקבות הדברים האלה האי אחידות בפורמט יכולה להטעות את המודל, וזה יכול להיות בעייתי. נקודה רביעית זה באמת העובדה שלפעמים המפה פשוט לא קיימת. זאת אומרת, באמת ובתמים יש לנו פה בעיה שלא עניין של זמן או בירוקרטיה, פשוט המפה לא קיימת. דוגמה טובה זה שאנחנו נראה בקרוב שבאמת אפשרות לשימוש במפה. אז בקיצור, דיברנו על פורמטים לא תואמים, הגענו לנקודה הרביעית שבאמת המפה עצמה יכולה להיות לא קיימת. דוגמה טובה זה נניח אם רוצים לעשות איזשהו ניווט דווקא במנהרות בעזה, או אפילו לייצר מפה מתוך המנהרות בעזה. החמאס עכשיו לא עומד לנדב לנו את המפה עצמה, לא בזמן הקרוב ולא כנראה אי פעם. אנחנו צריכים ליצור את המפה על בסיס הטיול במקומות האלה. אז זה עוד מקום שבו לייצר את המפה באופן עצמאי מווידאו יכול מאוד להועיל. ונקודה האחרונה זה מפות חיות, זאת אומרת מפות שבהן צריך לזכור שהמפות עצמן מתעדכנות תוך כדי תנועה. לדוגמה, החליפו את החנות בזארה בקניון בחנות של פוקס, או החליפו איזושהי פנייה, או איזושהי דלת, או מעבר חסום. וכל הדברים האלה, אם אנחנו נשאר פיקסט על אותה מפה, אנחנו ניכנס לבעיה. היינו מעדיפים שזה יהיה איזשהו משהו שקל לשנות אותו. ולכן אנחנו מעדיפים גם בעקבות זה לא להיות תלויים במפה שקיבלנו מהאתר, אלא
במפה שנוצרת מתוך סרטון. אז וואי, איפה אני אשים אותנו? טוב, לא רואים כל כך. אז בעצם מפיפיי זה איזושהי פלטפורמה אופן סורסית, לא במובן של קוד, אלא במובן של כל אחד יכול להעלות סרטון ולהשאיר את הדאטאבייס, להוסיף עוד מפות. בעצם מה שקורה זה שאתם עוברים באתר שבו רוצים לנווט, מצלמים את האזור, לדוגמה נכנסים למכללת ספיר, מקיפים את המכללה ומצלמים את הכל, או נכנסים לתוך מבנה כזה או אחר ומצלמים את הכל בתוך המבנה. מעלים את הסרטון לאפליקציה, והאפליקציה מפיקה לנו מפה, שהיא גם איזושהי תמונה חיצונית, שאפשר להסתכל עליה מלמעלה, אבל גם מפה שעליה ממש אפשר בהמשך גם לנווט, ומייצרת את כל האובייקטים התוכנתיים האלה שדיברנו עליהם, על מנת שאפליקציית ניווט שאחרי זה תרצה להשתמש בהם, תוכל לעשות את זה בקלות. יש גם אלטרנטיבות אחרות, יש מתחרים אחרים, יש את גוגל מפס כמו שהזכרנו קודם, יש את OpenStreetMap, שזה בעיקר זה דומה לגוגל מפס, אבל זה בעיקר למטיילים, זה להגיע לכל מיני מקומות של טיולים ופחות לדרך. ויש גם את ODM, שזה יותר ספרייה לייצור מודלים תלת-ממדיים. אז כפי שאנחנו יכולים לראות שבמודע של הניווט אנחנו רואים שהמפיפיי אצלנו אנחנו נוכל להשתמש בה בשביל לנווט מנקודה א' לנקודה ב'. גוגל מפס אותו דבר. OpenStreetMap גם אפשר לנווט לכל מיני מקומות מכל מיני מקומות. ב-ODM אנחנו רואים שזה לא מאפשר, מהסיבה הפשוטה שזה פשוט ספרייה וזה מייצר מודלים תלת-ממדיים והוא לא מייצר מפות. וזה כאילו מכוון אותי לעמודה הבאה של איזה ייצור התוכן, ואנחנו רואים שבמפיפיי אצלנו מייצר לנו מפות, בזמן שגוגל מפס הוא לא בדיוק נותן לנו לייצר מפות, אבל כן נותן לנו לייצר תגובות לנקודות עניין מסוימות, הוא יכול לתת לנו להוסיף דברים שלא דווקא קשורים לניווט, כמו תמונות ומידע כזה או אחר. ב-OpenStreetMap, כמו שגוגל מפס אפשר להוסיף תגובות לכל מיני מקומות, אפשר להוסיף נקודות עניין, ואפשר גם להוסיף מסלולים, מסלולים שזה בעיקר לא דווקא המסלולים המהירים ביותר, אבל המסלולים הנוחים ביותר שאנחנו רוצים ליצור בטיול שלנו. וב-ODM הוא מייצר לנו מודלים תלת-ממדיים, הוא לא מייצר לנו מפות. והדרך, בעמודה הבאה, ושזה הדרך שבה הוא מייצר את כל הדברים האלה, אנחנו רואים שבמפיפיי הוא מייצר את המפות מתוך סרטונים וידאו, בעזרת מד צעדים, מצפן וג'ירוסקופ, שזה רכיב שנמצא ברוב הסמארטפונים. בגוגל מפס, הדרך שבו הוא מייצר את הדברים זה פשוט בטקסט פשוט או בתמונה שאנחנו מעלים, כמו ב-OpenStreetMap, שבו אנחנו גם יכולים להעלות תגובות בעזרת טקסט. אנחנו יכולים גם להוסיף מסלולים, בשונה מגוגל מפס ובשונה מאצלנו, אנחנו מוסיפים מסלולים מסוימים שאנשים אחרים יכולו להסתכל ולהשתמש בהם. ויש את ODM שהוא בעיקר הדרך שבה הוא עושה את זה בצורה אווירית, בצורה עם רחפן. המיקום שבה כל אחד יכול לעשות, אנחנו רואים שהמפיפיי אצלנו זה בעיקר בתוך מבנים, בתוך קניונים, בתוך כל מיני מקומות סגורים, שבהם קצת קשה להשתמש ב-GPS. הגוגל מפס הוא בעיקר מחוץ, הוא בין ערים, במקומות ש-GPS מאפשר, במקומות מחוץ. OpenStreetMap אותו דבר, ו-ODM הוא מוגבל. מה זאת אומרת שהוא מוגבל? שהוא מוגבל לשימוש ברחפן. כלומר שכאילו אפשר להשתמש בזה בחוץ, ואפשר להשתמש בזה גם בתוך מבנים, אבל צריך לראות שהוא מאפשר לנו להשתמש את הרחפן בתוך המבנה הספציפי הזה. עכשיו יש לנו בעיות בכל אחד מהדברים, בכל אחד מהמתחרים האלה. אצלנו זה פשוט בעיה של שלמות. זאת אומרת שאם אני רוצה להגיע לחנות א' בקניון אחד, לחנות ב' בקניון אחר, אי אפשר, כי זה רק בתוך, הניווט זה רק בתוך הקניון, בתוך המבנה הסגור, ואין שלמות מחוץ למקום. וגם בנוסף יש לנו את הבעיה האפליקציה לא צעירה, כלומר שכאילו, אין הרבה משתמשים, זאת אומרת שאין הרבה מפות,
ומשתמש שירצה להיכנס לאפליקציה ולהשתמש במפה, הוא לא יוכל, אז הוא לא ישתמש בה, ומצד שני, אם יהיו הרבה משתמשים שישתמשו באפליקציה, יהיו הרבה מפות, ואז זה יכול לעזור. בגוגל מאפס, מרגע שזאת אפליקציה כל כך גדולה, אז הבעיות הן כל כך מינוריות שחשבנו שהן לא כאלה רלוונטיות פה. באופנסטריטמאפ, הבעיה העיקרית זה שפשוט היא לא אינטואיטיבית, שזה בעיקר למטיילים. כלומר, שאם אתה לא מטייל, או משתמש בה בעיקר לטיול, היא לא תהיה לך כל כך שימושית, או הכי נוחה, כי יש אפשרויות אחרות שהן יותר נוחות כמו גוגל מאפס. ו-ODM, הבעיה העיקרית זה בין היתר שזה הציוד, כלומר רחפן שזה יקר, צריך גם מכשור שמאפשר הרצה של תוכנה שמייצרת מפות תלת-ממדיות, שזה עוד יותר יקר, ויש גם את העניין שזה ספרייה, ולא בדיוק אפליקציה, לא בדיוק משהו וובי, זה ספרייה משל עצמה, וזהו. אוקיי. חשוב לציין שבאמת מפיפיי זה לא איזשהו מוצר שמתחרה בגוגל מאפס, זה יותר מוצר משלים, ככה שהחזון המרכזי זה שבאמת בן אדם שיורד עכשיו בשדה התעופה, הוא בעצם יורד במטוס, מתחילת המטוס עד ליציאה משדה התעופה הוא מנווט באמצעות מפיפיי, שהיא משלימה את מה שגוגל מאפס לא יכול לעשות, ומהרגע שהוא יוצא משדה התעופה הוא ממשיך עם גוגל מאפס, ובעצם מקבל את הפלואו השלם של הניווט, גם בפנים וגם בחוץ. נקודות להמשך, אז באמת כמו שאמרנו, להשתלב עם גוגל מאפס, כמו באופן שתיארתי, לספק באופן כללי תשתית לכל מי שירצה להשתמש בייצור של מפות מתוך סרטונים באופן כללי, כי יכול להיות שנצטרך כמה וריאציות של אפליקציות לניווט, כמו שראינו עם OpenStreetMap, ודבר שלישי זה באמת להגדיל את הסקופ של כמה סביבות אנחנו יכולים באמת להריץ. הזכרנו פה הרבה סביבות, הזכרנו פה מנהרות בעזה וקניונים וקולג'ים, וכל המקומות האלה הם לא ייכנסו בדמו הראשוני, אנחנו נצטרך להוסיף אותם עם הזמן, כי כל אחד מהם דורש איזשהו אלגוריתם קצת ייחודי וקצת שמתאים לו. אז בעקבות הדבר הזה, זה דורש עוד פיתוח ועוד השקעה לפתח לכל אזור את האלגוריתם המתאים לו. ובקיצור באמת אמרנו שבעצם לנווט באופן אוטומטי זה דבר מדהים, והלוואי שהיינו יכולים לעשות את זה בתוך אתרים סגורים. הבעיה כאן זה שבאמת אין לנו מספיק מפות, וניתן לפתור אותם ממש בקלות עם איזשהו מאגר אופן סורסי של הרבה מפות, וזה המטרה של בעצם של הפרויקט שלנו בעצם. וזהו.